לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחד השקרים שיש בעולם שלנו, כי כמובן יש פה הרבה שקרים, הרבה הטיות, ואחד מהשקרים הוא השקר של תכלית החיים. מה זאת אומרת? כפי שכבר הסברתי בפעם אחרת, לאף אחד בעולם אין מושג אמיתי למה הוא חי. ולמה לאף אחד אין מושג באמת למה הוא חי? משום שכדי לדעת למה אתה חי, אתה צריך בכלל להבין למה יש חיים, למה בכלל אתה קיים, למה בכלל העולם קיים. ולשאלה הזאת אי אפשר למצוא תשובה. למה אי אפשר למצוא תשובה? כי כל סיבה שניתן נוכל לשאול, אוקיי, מה הסיבה של הסיבה? ולמה זה דווקא ככה ולא אחרת? כל הסבר שלא ניתן מה הסיבה שהמציאות היא ככה ולא אחרת, אני שואל, טוב, אבל למה ככה ולא אחרת? אבל מה הסיבה שזה ככה? ומה הסיבה של הסיבה? עד אין סוף. וממילא זה אומר שאף אחד לא מבין למה הוא חי. ופה, בעצם, אף אחד לא מבין מה תכלית המציאות, וממילא גם אף אחד לא מבין למה הוא עצמו חי. ופה בעצם נכנס השקר של תכלית החיים. מה שקורה בפועל זה שאנשים, בגלל שאין להם מושג למה הם חיים, הדבר, אחד הדברים הכי מפחידים בעולם זה שאין לאדם מושג מה קורה. הוא לא מבין מה המטרה שלשמה אני חי, מה המטרה? עכשיו, בפרט שגם תמיד רע לבן אדם. למה תמיד רע לבן אדם? כי לא משנה מה קורה לבן אדם, תמיד הוא מרגיש שחסר לו משהו. ותמיד הוא גם מפחד בתוכו, הוא יכול לספר על מחר סיפורים, אבל הוא תמיד מפחד שיהיה לו פחות טוב. גם האנשים שנראה שהם נהנים ונהנים ונהנים, תמיד יש להם את הפחד, אולי אני אאבד את הטוב. ואולי המציאות פתאום תשתנה ותהיה שונה ממה שאני רוצה. אולי יקרה משהו רע שאני לא רוצה. ותמיד לכולם יש פחד, וכולם סובלים תמיד. ומאחר שכולם סובלים תמיד, אז ברגע שבן אדם גם אין לו מושג למה הוא סובל, כי אין לו מושג למה הוא חי, אין לו מושג בכלל למה הוא קיים. ואני אחדד, הסבל הוא לא בגלל שאתה חי. הסבל הוא בגלל שאתה קיים. זאת אומרת, אם התודעה שלך קיימת, בין אם נגיד שהיא קיימת עם גוף, בין אם נגיד שהיא קיימת בלי גוף, בין אם נגיד שהיא קיימת בתוך חלום, לדוגמה בתוך חלום, אתה קיים בלי גוף. בתוך החלום, כשבן אדם חולם חלום, הוא נמצא בתוך חלום. האם באמת יש את הדמות שלו? לא, אבל הוא קיים בלי גוף. זאת אומרת, יש לו גוף, אבל הגוף הזה לא באמת קיים. אין הגוף, הגוף שבחלום לא באמת קיים. הגוף הזה אף פעם לא היה איפה שבתוך החלום. בכל מקרה, כל מה שאני בא להגיד, שהסבל של האדם נוצר מעצם זה שהוא קיים. עצם זה שאתה קיים, זה גורם לכך שתרגיש רע. למה? כי אתה מנותק מהשלם. יש מציאות שהיא ישות אחת שכוללת את הכל. ברגע שאתה קיים, אתה נפרד משאר הדברים, אוטומטית אתה סובל. עכשיו השאלה היא זה למה? למה אתה קיים? ופה בעצם נכנסים המון שקרים, ואחד השקרים הכי רציניים זה השקר של תכלית החיים. אנשים פשוט מתים מפחד, אין להם מושג למה הם חיים, בפרט שהם זוכרים שבסוף צריך למות בכל מקרה, ואז מה עשו? אמרו, טוב, מה, איזה פתרון נמצא? נגיד שתכלית החיים היא החיים. זאת אומרת, שואלים את מה הדבר הכי חשוב בחיים? החיים? מה זאת אומרת, החיים זה הכי חשוב בחיים? אבל מי שיסתכל על זה בעין אמיתית, איך אתה יכול, איך בן אדם יכול להגיד שהדבר הכי חשוב בחיים, הכי חשוב, הדבר הכי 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 חשוב, זה דבר שאתה יודע מראש שיש לו סוף. מאחר שאתה יודע מראש שיש לחיים סוף, לחיים פה בגוף הזה יש סוף, אז לא איך יכול להיות שהדבר הכי חשוב, שבשבילו אתה מתאמץ, אתה מתאמץ בשביל דבר שיש לו סוף. איך זה יכול להיות? מה ההיגיון בזה? הרי מלא זה עליך בקלות, אבל זה קשה לך, ואתה סובל בדרך, אז בשביל מה להתאמץ? אתה מתאמץ, בן אדם מתאמץ, ומתאמץ, למלא דלי שהוא יודע שבדלי הזה יש חום, וכל המים שבדלי הזה יוצאים. אבל בסופו של דבר, אתה תמות, אז למה אתה מתאמץ כל כך הרבה? בשביל מה אתה אוכל? בשביל מה אתה חי? מה הסיבה? עכשיו, מה תכלית החיים? אז כמובן שמה תכלית החיים זה עניין בפני עצמו. אבל מה שאני רוצה להגיד, זה שיש דרך שתחיה כל כך טוב, עד כדי כך שלא יעניין אותך בכלל מה תכלית החיים. והדרך היא על ידי שתהנה בחיים. ועוד פעם, תכלית החיים זה עניין אחר. אבל מי שלא יודע מה תכלית החיים ורוצה לדעת מה הדבר שלו צריך לשאוף בחיים, תשאף להרגיש טוב. אם טוב לך, ככל שיותר טוב לך, ככה השאלה מה תכלית החיים נעלמת. ככל שיותר רע לבן אדם, כך הוא שואל את עצמו יותר שאלות. אוקיי, למה? מה תכלית החיים? מה התכלית הזאת? מה אכפת לך? טוב לך? מה אכפת לך מה התכלית? אין תכלית. מה זה עניין לך? טוב לך? אם לא טוב לך, אם לא באמת טוב לך, מה זה יעזור לך מה התכלית? זאת אומרת, בן אדם מרביצים לו. אומר, למה אתם מרביצים לי? בשביל שניתן לך מחר שכר.
מה זה מעניין? אל תרביצו לי, עזבו אותי, מה אתם מבלבלים את המוח? אבל מה, אתם לא יכולים לתת לי שכר בלי להרביצי? אי אפשר לעשות לי טוב בלי להתעלל בי קודם? זאת אומרת שהקונספט של הכל התורה והקונספט של כן, אתה יודע, תכלית החיים זה בשביל שאחר כך יהיה לך טוב, או כל מיני סיפורים כאלה ואחרים, זה לא באמת מנחם את הבן אדם. כי אם כרגע לא טוב לך, לא יעזור לך שיגידו לך, כן, אתה יודע למה רע לך? בשביל משהו אחר. עזוב, זה לא רציני, עזוב, לא, אני לא צריך את הכאב ראש הזה, למה אתה חייב להתעלל בי כדי לעשות לי אחר כך טוב? מי צריך את הדבר הזה? אבל מהצד השני, אם כרגע טוב לך, אתה לא אכפת לך מה תכלית החיים. מה זה לך מה תכלית החיים? טוב לך? החיים זה בעיה שלהם, שהם ישאלו את עצמם מה התכלית. מה זה עניין מה תכלית החיים? ואם אין תכלית לחיים, ואם יש תכלית לחיים, אם טוב לי, אז טוב לי, מה זה משנה? וכמובן שרצוי שיהיה לך טוב באמת, אבל מה שאני בעצם בא להגיד, שבן אדם צריך למקד את עצמו באיך הוא יכול להרגיש טוב באמת. כי עוד פעם, זה לא תכלית החיים, אבל התכלית הכי נמוכה מתחת לתכלית החיים האמיתית, זה שבן אדם נהנה בחיים. וליהנות, בן אדם אחרי שמבין שהמטרה, שעוד פעם, זה לא המטרה הסופית, או זה לא התכלית האמיתית, כי יש משהו הרבה יותר פנימי, אבל בן אדם צריך להציב לעצמו כמטרה ליהנות ולהרגיש טוב. ועל ידי שבן אדם מציב לעצמו את המטרה ליהנות ולהרגיש טוב, ואז הוא מתחיל להסתכל על האמת, ורואה שמצד אמת הוא גם לא באמת מרגיש טוב, אז האדם מתחיל לחפש אחר כך את האמת, ועד שהוא מוצא את תכלית החיים האמיתית, ומבין מה התכלית של כל דבר ודבר, כי לכל דבר ודבר יש בעולם יש סיבה. יש סיבה למה הדבר הוא כך ולא אחרת, ויש סיבה למה אתה חי, ויש סיבה למה שמזורח עד הבוקר, ויש סיבה למה קשה לך, ויש סיבה למה אתה חי למרות שבסוף אתה מת, ויש סיבה לכל דבר ודבר בעולם. על ידי שהאדם פשוט מתמקד בשאלות האלה ומנסה להבין אותם, לחפש מה האמת, הרי לא ייתכן שהתכלית של החיים זה החיים, כי הרי בסוף מתים, אז איזה תכלית זאת? זו תכלית שבסוף נגמרת, מה התכלית בזה? חייב שיש תכלית בעצם זה שאתה חי בלי קשר לזה שאתה מת, בלי קשר למה שיהיה אחר כך. יש משהו פנימי בכל דבר ודבר של המציאות שהוא התכלית של המציאות. ומי שמחפש את האמת, בסוף הוא מוצא את תכלית החיים האמיתית, ואז הוא חי חיים טובים באמת. שנובע מבפנים בלי שום חיפושים של תכלית החיים, כי טוב לו באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של תכלית חיים אמיתית וטובה. תודה.